אמא ואבא יקרים, מזל טוב ליום נישואיכם. מזל שאחרי 50 שנה הבאתם אותי. האור שבבית, אשריכם, הדבר הכי טוב שעשיתם. אוהב אתכם עד 120, ברכה והצלחה. לסבא וסבתא יקרים, אוהבים אתכם, שבעזרת השם תזכו לעוד 50 שנה ביחד. אוהבים, אוהבים, אוהבים אתכם. תודה נותנים לנו. נקטע לי. לא נורא. תודה על כל הטוב שאתם נותנים לנו. תודה, תודה, תודה. תודה להשם שיש אתכם. סבתא וסבא יקרים שלנו, המון מזל טוב ל50 שנות נישואים. אנחנו מאחלים לכם עוד המון שנים ביחד איתנו, שתהיו לנו בריאים וחזקים, ושתהיו מאושרים, ושתרבו נחת מכולנו. אנחנו אוהבים אתכם ומעריכים אתכם, ותודה לכם על כל מה שאתם בשבילנו ולמעננו. אוהבים אתכם, מזל טוב. לסבא וסבתא היקרים, המון המון מזל טוב ליום הנישואים, לשנת היובל. אנחנו אוהבים אתכם הכי הרבה בעולם. בעזרת השם תמיד תהיו לנו בריאים ומאושרים, ושהשם ישמור לנו עליכם, ובעזרת השם תזכו לנו נחל מאיתנו ומכל הנכדים והילדים. אמן, אוהבים הכי הרבה ותמשיכו בעולם. לאהוב אחת את השנייה כמו תמיד. אוהבים? סבא וסבתא יקרים, מאחלים לכם 50 שנות נישואים מוצלחים מאוד, שיהיה לכם בריאות, אושר ואושר בעזרת השם. תהיו איתנו עוד הרבה מאוד שנים בעזרת השם. אוהב אתכם מלא. לסבא וסבתא יקרים, אני אוהב אתכם הכי בעולם, 50 שנה שמח. אני אוהב אתכם לנצח ומשוגע עליכם, בעזרת השם שרק תמשיכו להיות ככה. אוהב אתכם. אמן. סבא וסבתא תמיד הוא ביחד, אני אוהבת אתכם, שתהיה לכם שנה טובה ומתוקה. אוהבים אתכם סבתא וסבא, נאחל לך שנה טובה ומתוקה. אמן, אמן, אמן. לסבא וסבתא יקרים, אני אוהב אתכם, מאחל לכם שתמיד תהיו אחד לשני ותקבלו את כל הברכות שבעולם. אוהב אתכם. מזל טוב. למי? סבתא היקרים שלי, אוהבים אתכם. תמסרו דש לאמא ואבא, אוהבים אתכם. יופי לידי. סבא וסבתא היקרים, מזל טוב ל50 של נישואים, ל50 שנה של נישואים. אוהבים המון, שתמשיכו להיות זוג כזה יפה, מחייך תמיד, ושמח את כל הנכדים והילדים. אנחנו אוהבים אתכם ושתהיו ככה גם עוד 2000 שנה. אמן. כפיים! אתה אוהב את סבא וסבתא? כן. כמה? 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 עדשה? מים. אוהבים אתכם. אוהבים המון. אוהבים אתכם. תן להם נשיקה. סבא וסבתא יקרים, שיהיה לכם עוד הרבה שנים ביחד, אוהב אתכם מאוד, תודה על מי שאתם ומה שאתם ומה שאתם עושים בשבילנו לכל הנכדים, אוהב אתכם מאוד, שמרו על עצמכם. סבא וסבתא שיקרים, שיהיה לכם יום נישואים שמח, אני אוהב אתכם הכי בעולם, בעזרת השם שהשם ימלא כל משאלות לבכם לטובה, ואני ממש מצטער שלא יכולתי להגיע, באמת גם אני כולי בצער על זה, ברוך השם. אוהב אתכם יותר ממה שאני אוהב את עצמי. וואו.